ישיבת בת עין נוסדה לפני 20 שנה. הישיבה בעלת השקפה הוליסטית תורנית לכל אותם גברים המחפשים את החיבור לשורשיהם. הישיבה דוגלת בקדידה רוחנית ומחויבות לארץ ישראל וכלל ישראל, ופתיחות מחשבתית ואינטראקציה עם העולם המודרני. נאווה יחסה חשיבות רבה לישיבה, לעידו אלו שהכירו אותה, כמה אחרי הישיבה היו מושרשים בה. חודש טרם פטירתה החליטה נאווה לפרוש מעבודתה והצהירה שתתחיל להתנדב בישיבה. בעזרת הקמת בית מדרש וספרייה נוכל להקים מצבה מתאימה וחיה לזכרה של נאווה.